שלום, ערב טוב. ככה נכבד, אני באמת, גם שצפיתי עכשיו בסרט, מאוד התרגשתי, קטעים לא פשוטים. יש קטעים מאוד קשים. אני הייתי שליח מטעם הסוכנות היהודית, מטעם המדינה, אמנם תקופה קצרה. מכיר את הדברים, באתי דרך סודן, חלק מהסרטים מוכרים לי. גם באזור גונדר, איפה שגדלתי, בבית ספר בגונדר שלמדנו, היינו צריכים להחביא את עצמנו, להסתיר את זהותנו. חלק מהסרט שראיתי באמת מזכיר לי הרבה דברים, מזכיר לי את הילדות שלי. לגבי הקהילה הזאת, יהודים מסימן שואה, אמנם סיפורים פה ושם, אתה שומע, גם קרובי משפחה של אשתי הם מהאזור הזה, אנחנו שומעים, אבל לא בצורה מסודרת, לא באמת בצורה מאוד לפרטי פרטים, באמת שומעים שמות. יש קהילה יהודית בסימן שואה, בקצ'ניה, באזור הזה, שהייתי שליח, ישבתי באדיס, ישבתי בגונדר, לא נחשפתי, לא הכרתי אותם, לא היה לנו קשר. במידה רבה מאוד הם הכביעו את עצמם, שמתם לב, מאוד הכביעו את עצמם, מסתרים את עצמם, כפי שאנחנו גם היינו עושים במידה מסוימת באזור גונדר. אבל ההתנכלות, כל הבעיה הזאת באזור שלנו בגונדר, לא זכור לי, באמת. ואני נחשפתי לאחרונה, לפני 4 חודשים בערך, שמיכה פלדמן, ייבדל לחיים ארוכים, אחד מיקירי העדה בישראל, הזמין אותנו 30 שנה לרגל עליית יהודים דרך אדיס, בעיקר דרך אדיס אני חושב. מבצע שלמה בדיוק. אז שם אני פגשתי את ידידתנו דוקטור מלכה שבתאי, שלא ראיתי אותה הרבה שנים, אנחנו מכירים הרבה מאוד שנים. התלהבנו, התחבקנו וכו', והתחלה לספר לי. יהודים מסימן שואה וכו'. אמרתי, לאן את הולכת? מה את עושה שם? וכך נחשפתי. אני מאוד מאוד התלהבתי, מאוד נרגשתי, שיתפתי פעולה, התנדבתי. ולכן אני למדתי חודשיים עברית, פגשתי את האנשים מקרוב, הכרתי אותם, אנשים מדהימים, ציונים אמיתיים, אהבת הארץ, אתה רואה שבאמת מפגינים על אהבת ארץ ישראל, על ירושלים. שמתם לחלק מהשירים וכו'. החיים שלהם, חיים קשים מאוד, מאוד קשים. אני מבחינה לא אקח אתכם פוליטית, אבל ב-30 שנים האחרונות באתיופיה, אומרים ששבטים, זכויות, עניינים, לא לפגוע, כל זכות, כל זה. איפה כל הדברים האלה? הם חשופים, רוצחים אותם. לפני חודשיים, אני עד, אני נמצא באדיס, שנכנסו, טבחו בהם באיזה גדם, שכחת את הגדם. במוגר, טבחו בהם, לפני חודשיים. טבחו בהם משום שהם שומרים את המסורת שלהם. גם אומרם בסתר. זה מדהים. זה קהילה מאוד חשופה, מאוד ציונית, מאוד מפגינה, כמובן, החמיצו הרבה בהיסטוריה, החמיצו הרבה דברים, אבל בכל זאת, בשנים האחרונות הם מאוד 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 רוצים לחזור למקורות. אפילו הם ציינו, אנחנו רוצים לחזור לקסים שלנו. הקסים שלנו צריכים להנהיג אותנו, קודם כל לחזור למקורות שלנו, אמיתיים. הם באו מגונדר. ולכן באמת בהזדמנות שרוצה לומר, כל מי שנמצא כאן, בני העדה, בני עדות ישראל, בוא נתגייס, בוא נעזור להם. מדינה מדהימה, אפשר ללכת גם לבקר, כמו שעשיתי חודשיים למרתי אולפן, בהתנדבות, אפשר לעשות הרבה דברים. בוא נחבק אותם. הם אוהבי ישראל, הם חלק מאיתנו. זו הקריאה שלי. תודה רבה לכם.